שלום לכולם, אנחנו בעוד שיעור שמדבר על הוכחות לחוכמת הקבלה. למעשה, אנחנו רוצים לענות כרגע לחבורת הדרדאים על השאלות שלהם, כי הם באמת שואלים שאלות ואין להם תשובות לכאורה. אז אני רוצה באמת לנסות לענות להם על השאלות. גם הרב חן שאולוב הולך בדרכו של הרב יחיא קפח. הרב יחיא קפח, למעשה כל בתי הדין בירושלים החרימו אותו בחרם ונידוי. והחרם והנידוי הוא מאוד, מאוד ארוך ומאוד תקיף של כל בתי הדינים בירושלים. גם בית הדין הספרדי וגם בית הדין של העדה החרדית. ולמעשה זה חרם של כלל ישראל. אבל מה הטענה שלו? הטענה שלו היא שספר הזוהר הוא בעצם עבודה זרה. למה? כי אין לו כביכול סימוכין ותימוכין, אבל מעבר לזה, העיקר זה שיש שם, מדובר שם על 10 הספירות. ולשיטתו ולשיטת חן שאולוב שהולך בדרכו ושיטת הדרדאים, כביכול מדובר פה בחלוקה של עצם האלוקות עצמה ל10 חלקים. אם הנוצרים מחלקים ל3, הבן, האב ורוח הקודש, אז מקובלים מעשרים ומחלקים את האלוהות עצמה ל10 חלקים. ולכן כל הסיפור של 10 הספירות מוכיח שספר הזוהר הוא עבודה זרה. ועל זה יצאו נגדו. לא יצאו נגדו על זה ש... אולי זה לא מיוחס לרבי שמעון בר יוחאי. כי בסופו של דבר היו הרבה דעות למיניהם. גם הרב הלל צייטלין טען שמי שכתב את זה, זה כנראה רבי משה דלאון. או שהרב, במטפחת ספרים, הרב יעקב עמדין כתב שזה גם מתלמידיו, חלק מיוחס לרבי שמעון בר יוחאי, חלק מתלמידיו כתבו. אבל אף אחד לא כפר באמיתות התכנים. גם לא המטפחת ספרים, שטען שכשהוא אמר זיוף, אני מתכוון לומר שזה כביכול לא מיוחס לא רשב"י אמר אותו, אבל על כל פנים זה אמת וספר הזוהר הוא קדוש. אבל חן שאולוב, הדרדאים, שהלכו בעקבות רב יחיא קפח, שהיה רב דיין בתימן, טענו שספר הזוהר הוא עבודה זרה בגלל 10 הספירות. שהוא בעצם כביכול לב ליבו של הזוהר. ובכן, הטעות החמורה של הדרדאים ושל חן שאולוב ושל הרב יחיא קפח היא שבעצם המקור של 10 הספירות זה בכלל לא ספר הזוהר. המקור של 10 הספירות זה ספר היצירה. ספר היצירה מיוחס לאברהם אבינו, על פי הגאונים, ותכף נוכיח את זה, נראה את זה, אנחנו נקריא את הציטוטים מדברי הגאונים, שבעצם מראה שספר היצירה, לדעת הגאונים עצמם, עוד הרבה לפני תקופת הרמב״ם, כן? זו תקופת הגאונים, רב חימאי גאון, רב פלטוי גאון, רב היי גאון, סברו שספר הזוהר מיוחס לאברהם אבינו. והם שאלו שאלות, הם עמדו לפני רב היי גאון ושאלו אותו שאלות, ותכף נצטט. אבל יוצא שהגאונים סברו שזה מיוחס לאברהם אבינו. יש דעות נוספות. הדעות הנוספות הן שבעצם מי שכתב את זה, זה רבי עקיבא. וגם על רבי עקיבא, הרב יחיא קפח לא יכול לחלוק, ולא הרב חן שאולוב, ולא הדרדאים. שטוענים שהם לא חולקים על רבי שמעון בר יוחאי בכלל, ובטח לא על רבי עקיבא מורו ורבו, ולא על רבי מאיר בעל הנס, התלמידו של רבי עקיבא, בוודאי שהם לא חולקים, רק טוענים שזה ספר הזוהר לא מיוחס אליו. אבל הבעיה היא שברגע שאתה בא וחולק על ספר היצירה, שהוא המקור ל10 הספירות, אתה חולק או על אברהם אבינו, או על רבי עקיבא, או על הודעה השלישית שאומרת שאברהם אבינו כתב את זה, אבל רבי עקיבא סידר את זה. אז אתה חולק על שניהם, גם על אברהם אבינו וגם על רבי עקיבא. נוצר מצב שבו הדרדאים, הם חולקים על ספר היצירה שמדבר על 10 הספירות, הרי שהם חולקים על אברהם אבינו. אברהם אבינו, חולקים על רבי עקיבא,
חולקים על תלמידיו של רבי עקיבא שהלכו ללמוד תורה אצל מישהו שבאמת חילק את האלוקות לעשר ספירות. אז בואו שימו איקס אדום על רבי עקיבא לשיטתכם, אתם הדרדאים. שימו איקס אדום על רבי שמעון בר יוחאי שהלך ללמוד אצל מישהו שחילק את האלוקות לעשר, שזה רבי עקיבא, או אברהם אבינו, שימו גם איקס על אברהם אבינו. כי הגאונים טענו שספר היצירה מיוחס לאברהם אבינו, וכמובן רבי מאיר, אבל חמשת תלמידיו של רבי שמעון של רבי עקיבא. הפלא הגדול הוא שספר היצירה כותב את הדברים מפורש, אי אפשר להתבלבל בכלל. ואני מקריא מספר היצירה, משנה ד', 10 ספירות בלימה, 10 ולא 9, 10 ולא 11, הבן בחוכמה וחכם בבינה. בחון בהם וחקור בהם והעמד דבר על בוריו והשב יוצר על מכונו. בחון בהם, חקור בהם, העמד דבר על בוריו, השב יוצר על מכונו. כן תחקור בהם, כן, והשב דבר על מכונו. זה משנה ד', משנה קודמת, משנה ג', 10 ספירות בלימה. מספר 10 אצבעות, 5 כנגד 5, וברית יחיד מכוונת באמצע כמילת הלשון, כמילת המאור. משנה ג', משנה, בוא נלך יותר קדימה, יותר לכיוון תחילת הספר. משנה נוספת, משנה ב', 10 ספירות בלימה ו-22 אותיות יסוד, 3 עמות ו-7 כפולות ו-12 פשוטות. 10 ספירות בלימה, 22 אותיות יסוד, 10 עמות, 7 כפולות ו-12 פשוטות. זאת אומרת, כל ספר היצירה, כמעט כל המשניות בפרק הראשון, אני מקריא עכשיו את המשנה ה', 10 ספירות בלימה, מידתן 10, שאין להם סוף, עומק ראשית ועומק אחרית, עומק טוב ועומק רע, עומק רום ועומק תחת, עומק מזרח ועומק מערב, עומק צפון ועומק דרום. אדון יחיד, אל מלך נאמן, מושל בכולם, ממעון קודשו ועד עדי עד. זאת אומרת, ברור שספר היצירה שקדם, אם ספר הזוהר התגלה במאה ה-13, לפני 740 שנה, זה עוד אחרי תקופת הרמב״ם, אז בוודאי שספר היצירה שהוא היה לפני תקופת הגאונים, והגאונים בעצמם מכסו אותו לאברהם אבינו, מדבר על 10 הספירות, אז אתם לא יכולים לבוא ולטעון שספר הזוהר הוא עבודה זרה בגלל שהם מחלקים את האלוקות ל-10. תאשימו את ספר היצירה של אברהם אבינו או של רבי עקיבא, ואז תאשימו את התנאים כולם ואת הגאונים שהלכו אחריהם. הפלא הגדול הוא שרבי חייא קפח וכמובן חן שאולוב סבורים שהם הולכים אחרי הגאון מווילנה, אחרי הרב סעדיה הגאון, לא אחרי הגאון מווילנה, חס וחלילה, הוא מבחינתם מוקצה, אחרי הרב סעדיה הגאון מהגאונים, אחרי רבנו בחיי אבן פקודה, ואחרי הרמב״ם. אנחנו נראה את שלושתם, נעבור אחד אחד ונראה שהם לא עם חן שאולוב, שחן שאולוב לא ידע ללמוד אותם, וגם לא הרב יחיא קפח. ויותר מזה, אנחנו נראה שלמעשה הנכד של הרב יחיא קפח, שהוא הרב יוסף קפח, הוא תרגם בעצמו את רבנו בחיי אבן פקודה, מערבית לעברית, וגם את הרב סעדיה הגאון בפירושו על ספר היצירה. הרב סעדיה הגאון פירש פירוש על ספר היצירה. הרב סעדיה הגאון לא סבר שאין קבלה, הוא גם לא סבר שעשר הספירות הם עבודה זרה כמו שסובר חן שאולוב. למעשה אני רוצה להקריא לכם, הנה, לא נקריא את הגאון מבינה, את הרב סעדיה הגאון, סליחה. משנה ד', הרב סעדיה הגאון, 10 ולא 9, כלומר, לכך ברען 10 ספירות, לא פחות כמניין 9, ולא יותר כמניין י"א, להבין בבינה ובחוכמה, שהן בלימת פי ולשונו כמו מניין ה-10, החוזר לתחילתן. הרי כשמגיעים למספר 10 זה חוזר להתחלה. 10, 1, 10, 2, 10, 3, 10, 4, 10, זה חוזר לתחילתן. לפני 1, מה אתה סופר? אתה לא, אין יותר מ-10 ספירות. זה חוזר להתחלה. והרב סעדיה הגאון מפרש, וכן לאחר כל העשיריות, כן, ה-20 מונים גם כן,
גם כשאתה מגיע ל-20, אז אתה אומר, 21, 22, 23, וזה הרב סעדיה גאון, הוא מפרש על ספר היצירה, שמיוחס לאברהם אבינו, הוא לא סותר את 10 הספירות, לא טוען שהם עבודה זרה. לא יכול להיות שכן שאולוב נתלה על הרב סעדיה גאון לטעון שהרב סעדיה גאון הולך בדרכו, או הדרדאים טוענים שהרב סעדיה גאון הוא דרכם, הוא הבנתם. כי הם טוענים שספר הזוהר ו10 הספירות זה עבודה זרה, זה לחלק את עצם האלוקות, והם לא מנסים לשמוע את מה שאומרים להם. אלפי פעמים לא מדובר על עצם האלוקות. אף אחד לא חולק על אחדותו של הקדוש ברוך הוא כפי שהיא מובאת ברבנו בחיי אבן פקודה. אף אחד לא חולק על זה. אנחנו מדברים על 10 ספירות שהן קשורות להנהגה, להנהגה ולא לעצמות האלוקות. אבל כן שאולוב חוזר וחוזר ולועס לפני האנשים, ואם הוא היה אומר את זה לעצמו לא הייתי אומר כלום, אבל מכיוון שהוא בא וטועה ומטעה את הציבור, וחוטא ומחטיא את הרבים, לכן אני בא ואומר, אני חייב לומר את הדברים מדויק. בואו נראה, א', אנחנו נראה את הכתובים ואת הציטוטים ואת המקורות שלהם. שרב סעדיה גאון מסביר על ספר היצירה ועל 10 הספירות במהלך כל הספר. והוא רואה בספר הזה קודש קודשים, הוא מסביר את 10 הספירות. אז אין לך את הרב סעדיה גאון. הרב סעדיה גאון איתנו, לא איתך עם הרב יחיא ועם הרב יחיא הקפח, ולא עם הדרדאים, שפשוט טועים לחשוב שהם הולכים בדרכו של הרב סעדיה גאון, רק בגלל שהוא כתב בערבית. רק בגלל שנדמה להם, או שהם מבינים את הרב סעדיה גאון. הם לא מבינים אותו. בואו נראה שהגאונים בעצמם, יש לנו מקור, למעשה הגאונים שואלים את הרב, את רב היגאון. שאלה נשאלה לרב היגאון, וזה לשון השואלים. ילמדנו רבנו, כי מצינו לרבותינו זיכרונם לברכה, י' ג' מידות שקיבל משה רבנו עליו השלום. אז משה רבנו קיבל י' ג' מידות, ולאברהם אבינו עליו השלום, בספר ייחסו רבותינו זיכרונם לברכה על שמו, שהוא ספר היצירה, אומרים השואלים, מונה שם 10 ספירות. ואנחנו צריכים ללמוד מפיו הקדוש, אם י' ספירות הם י' ג' מידות, אם כן י' ג' מידות מצינו, י' ג' ספירות לא מצינו. או י' ג' מידות לבד, וי' ספירות לבד, ולתורתך אנו צריכים, ותשובתך אנו מאחלים, עד כאן לשונו. אנחנו רואים את השאלה, מי הם השואלים? אז בואו נראה מי הם השואלים. אז יש לנו עוד מקור, וכשבא חן שאולו ואומר, הצחצחות וקשקושים וניצוצות, בואו נראה משהו יותר מעניין. המגלה הראשון בעניין הצחצחות הוא הגאון רב היי ז"ל, רב היי גאון, שרב פלטוי וחבריו שאלו שאלה לרב היי גאון ז"ל. וזה לשונה, ילמדנו רבנו כי מצינו לרבותינו זיכרונם לברכה י' ג' מידות שקיבל משה רבנו עליו השלום, ולאברהם אבינו בספר ייחסו רבותינו זיכרונם לברכה על שמו, והוא ספר היצירה, מונה שם 10 ספירות. אנחנו צריכים ללמוד מפיו הקדוש, אם י' ספירות הם י' מידות, אם כן י' ג' מידות מצינו, י' ג' ספירות לא מצינו, או י' ג' מידות לבד או י' ספירות לבד, ולתורתך אנו צריכים, לתשובתך אנו מייחלים. ורב היי גאון העריך להם בתשובה, ובעצם רב היי גאון כתב רב היי גאון בתשובה לרב פלטוי, 13 מידות אמורות בתורה הם ענפי תולדות היוצאות מ-10 המעלות הנקראות ספירות. זאת אומרת, יש לנו את האבות שהם הספירות, ואת הענפים שהם י' ג' מידות. למעשה כבר אמרתי את זה באחד מההרצאות, אבל לא משנה, חן שאולוב לא רוצה את זה, הוא לא רוצה לקבל את האמת, הוא רוצה לקבל משהו אחר, הוא רוצה לספר סיפור חדש, דת חדשה, או להיות משיח בן דוד, אני לא יודע, אבל לא ללכת בדרכי הגאונים, לא בדרכו של רב היגאון, לא בדרכו של רב פלטוי, רב היגאון, רב פלטוי גאון, רב חימאי גאון, שבא לשאול את השאלות את רב היגאון, אבל הוא בא ונותן להם תשובה מאוד ארוכה, ואלו כנגד אלו, עם 13 גנוזות ראשי ראשים, ואז הוא מסביר, והתולדות הן הפעולות הנקראות מידות, והשורשים הן מנהבות הנקראות ספירות, לא שיש להם מספר, או הן בעצמם חשבון ומניין, רק על דרך סוד 10 עולמות שנתחדשו מהן,
שאין להם חשבון, ודרך להשיגם רק מי שברעם לבדו הוא אדון הכל וכו', ועליהם נאמר, ועלמות אין מספר. זאת אומרת שיש לנו השאלה ששואלים רב פלטוי ורב חימאי, את רבי גאון, זה הרי ספר היצירה מיוחס לאברהם אבינו. ולכאורה זה סותר את ג' מידות של משה רבנו. אז ילמדנו רבנו, מה קורה? אז הוא אומר להם, טוב, תשמעו, הספירות הן האבות, ג' מידות הן הענפים, הן התולדות. נמצא שספר היצירה היה ידוע עוד לפני תקופתו של הרמב״ם. עוד לפני תקופתו של, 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 של רבנו בחיי אבן פקודה. ולפני, וכבר הרב סעדיה גאון פירש על ספר היצירה, ואנחנו רואים שהוא פירש לנו פירוש, את הפירוש שלו כאן, אנחנו לומדים אותו, ולמעשה אנחנו רואים שמי שכתב את ספר היצירה, בספר היצירה עצמו מדבר על 10 ספירות, כך שלבוא ולהאשים את ספר הזוהר, שהוא עבודה זרה בגלל 10 הספירות, לא, תאשימו את עצמכם שלא קיבלתם, לא מרבי עקיבא, לא מאברהם אבינו, לא מתלמידיו של רבי עקיבא, שהם 5 תלמידיו, בכללם זה רבי שיון בר יוחאי ורבי מאיר, שהלכו ללמוד אצל מישהו שלימד עבודה זרה, שחילק את האלוקות 10. אז מנסים להסביר לכם שעשר הספירות זה לא מה שאתם חושבים, שלא הבנתם, כי אתם לא מיועדים ללמוד קבלה, אתם לא ראויים ללמוד קבלה. אין לכם את היכולות ללמוד קבלה, אתם לא ראויים, לא כולם ראויים. ולכן, נכון, אנשים שלא ראויים באמת יכולים לעשות מזה עבודה זרה, כי הם יחשבו שמדובר בעצמות האלוקות, כמו שחושב כן שאולוב בטעות, וכמו שהוא מנסה להציג את זה בטעות, ולהוציא שם רע על חוכמת הקבלה. לכן, דבר ראשון, אין לכם את הרב סעדיה גאון, כפרתם בספר היצירה שמיוחס, שהגאונים ייחסו אותו לאברהם אבינו, כמובן שלא הלכתם בדרכו, לא של רב היי גאון, לא של חימאי גאון, לא רב של פלטוי גאון, וגם לא של רב סעדיה גאון. ועכשיו בואו נסתכל עוד משהו, בואו נעבור שלב אחר. האם אתם באמת חושבים שהבנתם את רבנו בחיי אבן פקודה, כמו שמעביר בשיעורים שלו חן שאולוב, שיעור אחרי שיעור, כאילו סליחה שאני אומר את זה, אבל זה נראה ממש התרברבות ובגאווה, ומעריך לשונו, ומשלח את לשונו בגדולי ישראל בדורות, בכל הדורות. בדורות ה-500 השנים האחרונות טוען שהם עובדי בעל, עובדי עבודה זרה וכו'. בוא נסתכל לרגע על משהו מאוד מאוד מעניין. רבנו בחיי אבן פקודה, מישהו תרגם אותו? כן, חובות הלבבות שמעביר חן שאולוב. בשער הראשון, בעמוד עין ח', כותב רבנו בחיי אבן פקודה, שמייחד את הקדוש ברוך הוא ובשער הייחוד והאמונה, וכן, ומדבר על, בשער הייחוד על אחדותו של הקדוש ברוך הוא, ושהאחדות שלו, הקדוש ברוך הוא מצוי, והוא קדמון, והוא יחיד, ואנחנו לא אומרים את זה על דרך החיוב, אלא רק בדרך השלילה, כוונה, כי אנחנו לא יכולים לומר את הדברים בצורה חיובית על הקדוש ברוך הוא שום דבר, אנחנו יכולים להגדיר אותו כי הוא בלתי מוגדר בעליל, אבל כשאנחנו אומרים אחד, הכוונה היא שהוא לא ריבוי, וכשאנחנו אומרים קדמון, הכוונה היא שהוא לא מחודש, וכשאנחנו אומרים מצוי, הכוונה היא שהוא לא נעדר, כי לית אתר פנוי מיני, וכולה כמה כלה חשיב ממש, ואפס זולתו, ואין עוד מלבדו, ומלוא כל הארץ כבודו. אבל כשאנחנו מדברים על הספירות, אנחנו מדברים על משהו אחר. ואנשים האלה לא מבינים על מה אנחנו מדברים בכלל. אנחנו מדברים על ההנהגה, הם מדברים על עצמות האלוקות. מאשימים אותנו בהבנה הפוכה מהרב רבנו בחיי אבן פקודה. מי לימד אתכם תורה? אז בואו נסתכל לרגע על רבנו בחיי אבן פקודה. וכבר הרחיב בביאור עניין זה הרב הנעלה, רבנו סעדיה גאון, השם ירצהו, בספר האמונות, ובפירוש סדר בראשית, ובפירוש סדר והערה, ובספר היצירה, במה שמספיק כדי לפרשם בספרי זה, ואשר אנו מסכימים עליו. אז בא רבנו בחיי אבן פקודה, ומסכים עם הרב סעדיה גאון, ועם פירושו לספר היצירה. אז למעשה נמצא שאולי לא הבנתם, גם לא את רבנו בחיי אבן פקודה. גם הוא לא איתכם, הוא עם רב סעדיה גאון. הוא מסכים איתו, ואשר אנו מסכימים עליו.
והוא אומר מפורש, כבר הרחיב בביאור עניין זה, הרב הנעלה, רבנו סעדיה גאון, השם ירצהו. הוא מברך אותו בספר האמונות, ובפירוש סדר בראשית, ובפירוש סדר ועירה, ובספר היצירה, במה שמספיק כדי לפרשם בספרי זה, ואשר אנו מסכימים עליו, כי הוא צוער, וכו' וכו' ממשיך הלאה. ובא הנכד של הרב יחיא כפח, וכותב למטה בהערות, הכוונה לביאור 10 שמותיו של הקדוש ברוך הוא. 10 שמותיו, עולם האצילות זה עולם השמות. עולם השמות זה עולם הספירות. כי הספירות הן מכונות בשמות, ולכל ספירה יש שם קדוש. כן? למשל, ספירת המלכות זה שם עדנות, וספירת היסוד זה שם שדי, וכן אז זה הדרך. בספירות יש להם שמות. והנה הרב, הנכד של הרב יחיא כפח, שטען שספר הזוהר הוא עבודה זרה בגלל 10 הספירות, ולמעשה לא רק שסתר את הרב סעדיה גאון, אלא גם סתר את רבנו בחיי. וכמובן, כמובן, חן שאול לו שמסביר את כל מעביר שיעורים ברבנו בחיי אבן פקודה, לא הבין אותו בכלל. לא, הנה, הוא מסכים איתו. ובוודאי לא מבין את רבנו בחיי, כמו שמבין אותו הרב יוסף כפח, הנכד של הרב יחיא כפח, שלא סבר כמו סבור. ועוד יותר, הרבנו בחיי אבן פקודה, למעשה מצטט, וכשאני אמרתי שרבן חיי אבן פקודה היה גם כן פילוסוף, כולם מסכימים על זה, כי באותם הדורות הם היו פילוסופים, הם למדו פילוסופיה. זה היה תור, בתור הזהב, זה היה ברור, כולם, גם הרמב״ם למד פילוסופיה, הם למדו פילוסופיה. והוא כותב מפורש בשער הייחוד, פרק ז', דף נ"ט, וכבר אמר הפילוסוף, ובהערה 30 מסביר, הרב יוסף כפח, אריסטו, כי מיני המינים 10, גם רבנו בחיים מצטט, ואומר, דע לך, הריבוי מתחיל, מתי? ממספר 10 והלאה, 11, 12, 13, מספר 10 הוא מספר שמתחיל הריבוי, ולכן הבריאה נבראה ב10 מאמרות, כי יש פה ריבוי, והשפע שיורד לריבוי הזה, שמתחיל מעשרה מאמרות, זה בעצם, השפע הזה, זה בחינה של 10 הספירות. שהוא שפע אלוקי, שהוא המידות המדודות, והשפע המדוד לעולם שהוא במידה. ולמעשה, וכבר אמר, אפילו אריסטו הגיע בשכלו, ובזה הריץ אותו הרמב״ם, שהוא בשכלו הגיע לתבונות מיוחדות, הוא טען עליו שאם הוא היה יהודי, היה מגיע לנבואה. כי מיני המינים, הוא היה קרוב לנבואה, כי מיני המינים 10, והם עצם, וכמה, ואיך, ונספח, ואנה, ומתי, וכימה, וקניין, ופועל, ונפעל. וכאשר אנו חוקרים, כן, אז הוא אומר, יש פה 10, ורבנו בחיים מונה אותם, וכאשר אנו חוקרים על עלות פרטי סוגי 10 מינים הללו, כן, נמצאים 5. למה? כי, אוקיי, וכאשר אתה ממשיך הלאה, מפרט עוד יותר, אז זה 5. זה מתאים אפילו לחוכמת הקבלה שמדברת על 5 הפרצופים, של 10 הספירות ו5 הפרצופים. אבל למעשה למטה מסביר הרב, הנכד של הרב יחיא כפח, הרב יוסף כפח, וכאן מונה רבנו 10 הקטגוריות שלו. מי זה רבנו? רבנו בחיי אבן פקודה. ומנעם הרס"ג בספרו הנבחר באמונות ודעות במאמר ב', מהדורתי עמוד צדיק וו עד קופיוד, ובפירושו לספר היצירה, פרק א', כן, והוא כותב שם, היין שם שמצא להם רס"ג רמזים בשמותיו של הקדוש ברוך הוא, ובעשרת הדיברות, והזכירם גם הרמב״ם במילות ההיגיון, השער העשירי. אז נמצא, אדון חן שאולוב, אין לך את חובות הלבבות, לא הבנת אותו. לא אותו ולא את הרס"ג. שאתה טוען שאתה הולך אחרי הרס"ג, טוען שאתה הולך אחרי חובות הלבבות, אתה הולך אחרי הרמב״ם. שלושת עמודי ההוראה שלך. אז הם לא איתך, הם איתנו. גם ספר היצירה, גם רבי עקיבא, גם רבי שמעון בר יוחאי,
גם רבי מאיר וחמשת תלמידה בכלל של רבי שמעון בר יוחאי, גם הגאונים, אם זה רב היי גאון ורב חימאי גאון ורב נטרונאי גאון, כן? ולמעשה, גם הרב סעדיה הגאון, והנה גם חובות הלבבות, הצטרף אליו. ובכלל, כשאתה מדבר על הרמב״ם, ואתה חושב שאתה הולך עם הרמב״ם, אז כבר הבהרנו לך שהיה קל לשכנע את הרמב״ם, שהרמב״ם טעה. ומה הרמב״ם טעה? הרמב״ם טעה, מה לעשות? אני אגיד לך, בוא אני אקל עליך, כי אתה קשה לך לשמוע שהרמב״ם טעה. אז בוא אני אגיד לך, משה רבנו טעה. הוא טעה, הוא יקרא את הסלע במקום לדבר אל הסלע. דוד המלך טעה, מנה את ישראל, ועושה שלוש שנות בצורת על עם ישראל. מרוב ורבו של אליהו הנביא, כן, הרב, סליחה, כן, אחיה השילוני, אחיה השילוני, טעה, הוא חתם לירובעם בן נבט, ירובעם בן נבט לקח את החתימה שלו, והשתמש בזה כדי להחטיא את ישראל בעבודה זרה. וגם הרמב״ם. וואו, הרמב״ם טעה לא יכול להיות. וואו, משה רבנו טעה לא יכול להיות. וואו, דוד המלך טעה לא יכול להיות. רבותיי, ספר התורה הוא ספר אמיתי. הוא מראה את הגיבורים שלו ואת הטעויות שלהם. כן? ואת הטעויות שלהם. והם אפילו נאנשים על זה. ומשה רבנו נכנס לארץ. וכן, ודוד המלך, כשהוא מונה את ישראל, כשהוא חוטא במה שהוא חוטא, ובא אליו נתן הנביא ואומר לו, חטאת, כן, בכבשת הרש, אז הוא אומר, חטאתי. ושאול המלך חטא, והרמב״ם לא יכול לטעות. לא יכול לטעות. מאוד מעניין, השאלה אם אתם עובדים את הקדוש ברוך הוא, עובדים עבודה זרה, עובדים אדם. אנחנו יחיד ורבים הלכה כרבים. כל גדולי ישראל קיבלו את ספר היצירה. בלי יוצא מן הכלל, יש לזה... רק אתם חולקים עליו, אתם חולקים על עשר הספירות, שהמקור שלו מספר היצירה, ומתקופת התנאים, ומיוחס אפילו לאברהם אבינו, וגם עליו אתם חולקים. אז צריך להבין שבא הרמב״ם, ומה שהוא אומר, הוא כותב בחלק שלישי, ובא רב יוסף קפח ונותן בהקדמה, ספר השלישי, הוא ככה מצטט את תוכן הפרקים, והוא כותב ככה, הקדמה, מטרת ספר זה, לבאר מה שאפשר ממעשה בראשית ומעשה מרכבה. זאת אומרת, יש דברים שאפשר לבאר ממעשה בראשית ומעשה מרכבה. לא כל הדברים אפשר, אבל יש דברים שאפשר לפי שיטת הרמב״ם בעצמו. וסיבת העלמות ענייני מעשה בראשית ומעשה מרכבה מהאומה, הרמב״ם הולך להסביר למה זה נעלם מעשה בראשית ומעשה מרכבה מהאומה, מעם ישראל. לא נכון. פה עצרו את הרמב״ם ואמרו לו, סליחה, נעלם ממך, לא קיבלת. ולא נעלם מאיתנו. קיבלנו מעשה בראשית ומעשה מרכבה. מעשה בראשית, אומרים, מלמדים בשניים. אי אפשר להגיד שלא מלמדים מעשה בראשית, מלמדים את מי שראוי. כן, כי מלמדים מעשה בראשית בשניים. פתח מסכת חגיגה, אדוני. וגם מעשה מרכבה שמלמדים רק לחכם אחד ומבין מדעתו, מה אתה חושב שהוא מבין מדעתו בלי ללמוד קבלה? באיזה דעה, מה זה חכם? חכם בחוכמת הקבלה שיש לו רקע שיכול אחר כך לקשר את הדברים ולהבין את הפנים פנימיות שזה מעשה מרכבה. אבל סתם אדם שאין לו רקע בקבלה, זה לא חכם שמבין מדעתו. וזה שניסה הרמב״ם לפרש וביאורי למעשה בראשית מעשה מרכבה, אפשר שהדבר כפי שאמרתי ואפשר להפך. רמב״ם מפורש שאפשר להפך, כי מה שאני אומר זה מצד הסברה. ולמה? אם נפתח באמת לא את ההקדמה כפי שכותב הרב יוסף קפח, נכדו של הרב יחיא קפח, אלא לראות את דברי הרמב״ם בפנים בחלק השלישי של המורה נבוכים, חלק שלישי, אז הוא כותב, נתברר לי ממנו והוא על דרך ההשערה והמחשבה, ולא נראה לי בו חזון אלוהי שלמדני שכך הוא הכוונת הדבר, ולא קיבלתי את דעותיי בכך ממורה, אלא הורוני המקראות שבספרי הנבואה ודברי החכמים, עם מה שיש בידי מן ההקדמות העיוניות, שהדבר כך בלי ספק שאפשר שיהיה הדבר בהפכו, ותהיה הכוונה עניין אחר.
אז כבר הוא אומר, יכול להיות שזה יהיה בהפך מה שאני אומר. וכבר זה יכול להיות שזה יהיה בעניין אחר. אבל אני, א', דבר ראשון, אנחנו רואים שהרמב״ם טוען שמעשה בראשית ומעשה מרכבה נעלם מהאומה, ורוצה לפרש את זה בפרק השלישי. לא נעלם מהאומה. כפי שטוענים כל גדולי ישראל, תכף נראה, אני אקריא לכם את זה. לא נעלם מהאומה. נעלם מהרמב״ם. לא קיבלתי עם מורי, אני כותב את זה על דרך ההשערה והמחשבה. ציטוט מהרמב״ם. ויותר מזה, מאיר על כך, מאיר על כך הרב יוסף קפח בהערות למטה על המורה נבוכים, והוא כותב כך: הייתה לו תחושה עליונה שכל מה שהוא בונה ורומז במרכבות לפי מבנה מערכת השמיים ומערכות הארץ אשר הגיע אליהם המדע בימים ההם, ששמה אין הדברים כך, כפי שהוכח בימינו שאין הדברים כך. כותב הרב יוסף קפח, הוכח שאין הדברים כך, כפי שסובר הרמב״ם. אז אנחנו רואים שלמעשה הרמב״ם בעצמו אומר, אפשר שכך, אפשר שלא כך. יש לו ספק בכלל אם... הוא אומר שהוא לא קיבל, הוא אומר שהוא אומר את הדברים על דרך ההשערה והמחשבה, שהוא מסתמך על המקראות, אבל עוד פעם, המקראות עצמם, זה גם זכריה וגם ישעיה וגם יחזקאל, ושלושתם דיברו על שלושת העולמות, עולם העשייה, עולם היצירה ועולם הבריאה. אבל מי שלא קיבל, לא מפרש מעשה בראשית מעשה מרכבה לפי ההיגיון. לא קיבלת, ויותר מזה, הוא גם בעצמו טוען שיש דברים שאפשר לפרש במעשה בראשית מעשה מרכבה, ויש דברים שאי אפשר. אז מאיפה אתה אכן שאולוב יודע לומר שכתבו את כל מה שהעלימו ממך? אולי אלימו ממך את מה שאתה לא יודע מה אלימו ממך. מניין לך עכשיו שבא אתה בא וטוען נגד האריזל ונגד כל חכמי ישראל שכתבו את ספרי הקבלה, שהם לא אלימו כלום, הם כתבו ואסור להם להעלים. והנה, מה זאת אומרת? דבר ראשון, זה לא נעלם מהאומה, כיוון שיש לנו עדות כבר של גדולי ישראל שלא נעלם מהם. אפילו הראשונים מתקופת הרמב״ם שאומרים, אנחנו כן קיבלנו, כמו הרעבד, כמו הרשב"א. וכמו כמו כמו הרוקח וכמו הרמב"ן וכולי, והריטב"א. אז הם טוענים, אנחנו כן קיבלנו, זה דבר ראשון. כן, עכשיו, קבלה מקבלים, זה נכון, וישנה קבלה מדורי דורות, רק אתה הכחשת אותה. אז אתה אומר, קבלה מקבלים, אבל לא, אבל ספר הזוהר התפרסם לפני 740 שנה. אבל ספר הזוהר הוא לא המקור. הוא לא המקור לעשר הספירות שאתה בא וטוען עבודה זרה ספר הזוהר. אם היית טוען כמו המטפחת ספרים שלא הכל נכתב מרשב"י, אלא חלק נכתב מרשב"י, חלק על ידי תלמידיו אחר כך, או זה מבית מדרשו של רשב"י וכו', בסדר, אף אחד לא יוצא נגד הרב יחיא קפח ומחרים אותו, אבל ההחרמה היא בגלל משהו אחר, היא בגלל הטענה שספר הזוהר הוא עבודה זרה בגלל עשר הספירות, כי אנחנו מחלקים את האלוקות. לא את האלוקות אנחנו מחלקים, אלא פשוט את חוסר ההבנה שלך אנחנו מחלקים. את ההנהגה כלפי העולם המוגבל שנברא בעשרה מאמרות, שיש עשר בחינות שפע שירדות אליו בעשר מידות מדודות. זה ההנהגה כפי שכותב הרמח"ל. אז למעשה אנחנו יכולים לראות שקל לשכנע את הרמב״ם, ויותר מזה, גם הרמב״ם נטע לכתוב בעולם העשייה על עשרה גלגלים ועשרה סוגים של מלאכים, כי הוא הבין בשכלו את הסוד של מספר עשר. הוא הבין שגם העולמות העליונים מחולקים, כי העולם נברא בעשרה מאמרות, וכי יש עשר שמות עיקריים לקדוש ברוך הוא שהם מיוחסים לספירות עצמם, וכי יראה שמך מעשה אצבעותיך ירח הכוכבים אשר כוננת. והרמב״ם בשכלו, כמו אריסטו, שגם בחוכמת הפילוסופיה הגיע למסקנה של המספר, סוד המספר עשר, גם מתמטיקאים וניקולה טסלה הגיע למסקנה שהסוד של היקום זה המספר עשר, ושבעצם המתמטיקה העשרונית היא שפת הטבע האמיתית, כי זה חותם שחתם הקדוש ברוך הוא, ולכן הוא חתם את זה גם בתבונה האנושית, כי גם אנחנו חושבים במתמטיקה העשרונית מסיבה אחת, כי העולם נברא
בעשרה מאמרות, והוא מונהג בעשרת הספירות. ולכן גם אנחנו שנמצאים בתוך עולם הטבע, ובתוך העולם שברא הקדוש ברוך הוא, אנחנו חלק ממנו, גם בתבונה האנושית הוטבעה המתמטיקה העשרונית, ולא מתמטיקה אחרת. מסיבה אחת, כי זה בעצם השפה האמיתית של הטבע. אז כולם ידעו את זה, גם הפילוסופים ידעו את זה, גם אריסטו ידע את זה, גם ניקולא טסלה ידע את זה, גם הגאונים ידעו את זה, גם הרמב״ם מלכות יסודי התורה הבין את הדברים וכתב גם על, גם על הגלגלים שהם עשרה גלגלים, וגם על, על המלאכים שהם עשרה מלאכים, שהם עשרה סוגים של מלאכים. וקל להסביר לרמב״ם שבעצם, אפילו הוא לא, בכלל לא פגש את ספר הזוהר, כי הוא יצא לאור במאה ה-13, אבל הרמב״ם היה קל להסביר לו שיש קבלה בישראל, גם בנושא מעשה בראשית, מעשה מרכבה. למה? כי יש לנו גם את ספר הבהיר, ואת ספר ההיכלות, שמיוחס לרבי נחוניה בן הקנה, ועוד ברייתות אחרות. מה כן? מה כן שאולו והדרדאים לא מאמינים לאף אחד. לאף אחד לא מאמינים. לא מאמינים גם שהרמב״ם חזר בו, אחרי שהוא שמע שיש קבלה בישראל בנושא מעשה בראשית מעשה מרכבה. ושהוא רק הוא לא קיבל ממורה, ושהוא מודה. זה, ועל זה כותב השומר אמונים, כן, הרב יוסף הירגס, בשומר אמונים הקדמון, כתב לפני מאות שנים, אם תרצה להאמין אל מה שימצא כתוב בספרי האחרונים, הנה גם הרמב״ם בסוף ימיו זכה לקבל את החוכמה, זאת החוכמה מפי מקובל. כמו שכתב אחד ממפרשי הרמב״ן בפרשת בשלח, אז אחד מהמפרשים של הרמב״ן מפרש את זה בפרשת בשלח, וזה לשונו, ורבנו יעקב, זה הלך למצרים, היה זה רבנו יעקב אחד, שהלך למצרים ומסר הקבלה לרמב״ם ז"ל, ולרוב שמחתו בה, היה משתבח בה לתלמידיו. אמנם לא זכה לזה עד הרוב, עד קרוב לאחרית ימיו, עד כאן לשונו. וגם החכם רבנו יצחק אברבנאל, ששוב פעם הוא אחד מהראשונים, ששוב פעם כן שאולוב לא מקבל אותו, וחושד בו שהוא גם כן קונספירטור או רמאי או לא יודע מה, כן? כן? אברבנאל בספרו נחלת יעקב, בסוף פרק ג' כתב בזה הלשון, וגם אני שמעתי שהרב הגדול המימוני כתב באגרות שלו, אלה הדברים, בסוף ימי בא אליי אדם אחד, מה שכתוב, ממש כמו שמפרש המפרש על הרמב"ן, כך כותב גם כן דון יצחק אברבנאל, שהוא מצטט את הדברים שאומר הרמב"ם, בסוף ימי בא אליי אדם אחד ואמר לי דברים של טעם, ולולא שהייתי בסוף ימי ונתפשטו חיבוריי בעולם, הייתי חוזר בי מדברים רבים שכתבתי בהם. ואין ספק שדברי קבלה היו אשר שמע בסוף ימיו, עד כאן לשונו. קל להראות לו את ספר היצירה. קל להראות לו את הגאונים, את רבי גאון, את רב חימי גאון, רב פלטוי גאון, ולהסביר לו שהם ייחסו את ספר היצירה לאברהם אבינו, ושבעצם מי שסידר אותו זה רבי עקיבא, ומי שכופר בעשר הספירות, הוא בעצם כופר, או מי שכופר בחוכמת הקבלה, חז"ל מדברים על זה שבצלאל ידע לצרף אותיות שבהם נבראו שמיים וארץ. ולמעשה, היה קל להסביר לו שיש אנשים שקיבלו ואתה לא קיבלת, והוא בעצמו מודה, לא קיבלתי ממורה. אני אומר את זה דרך ההשראה והמחשבה. ושתגיד, אוקיי, אם קבלה מקבלים, ואתה מספר על מעשה בראשית מעשה מרכבה שאסור לומר כלום, יש משהו שמותר לומר ויש משהו שאסור לומר, ואת מה שאסור לומר לא אמרו לך בכלל, ואתה עדיין לא יודע, וגם לא תדע, כי אתה לא ראוי. וגם המוהר"ם אלאשכר ז"ל בסוף ימיו, בתשובותיו, בסימן קי"ז, באמצע התשובה, כמובן גם המוהר"ם אלאשכר שכתב חידושים על הש"ס וגאון עולם, כמובן גם הוא תזלזל בו. במי אתה לא מזלזל? אולי אתה לא מזלזל, לא יודע מה, בחברים שלך שנמצאים איתך שם, והם מעודדים אותך להמציא דת חדשה. אבל חוץ מזה, אתה לא יכול לסתור את כל גדולי עולם, גם את הראשונים שלפני 500 שנה. כי הגאונים היו לפני 500 שנה. אז אם אתה טוען שמי שעבד את הבעל, זה, אז כל המקובלים שהמציאו דת חדשה ב-500 שנים האחרונות, לך תלמד, תלמד מי מה אמרו הגאונים, תלמד מי זה רבי עקיבא, תלמד מה הוא אמר ומה באמת רבי שמעון בר יוחאי חשב. למרות שאתה חושב שהספר הזה לא מיוחס אליו, עדיין אתה סותר אותו.
כן, אז כתב המוהר"ם על אשכר ז"ל בסוף ספר תשובותיו בסימן קי"ז באמצע התשובה בהשגותיו לרש"ת, כתב וזה לשונו, ראיתי לכתוב כאן לשון רבנו הרב הרמב״ם ז"ל, הוא מצטט את לשונו של הרמב״ם, שכתב במגילת סתרים, ששלח לתלמידו החשוב בעניינים עמוקים וסודות נעלמים מהקבלה האמיתית, עיון ומעשה להראות לאיש הזה, על הזה את הרש"ת שעליו הוא השיג, כן? כי כל דבריו לא בשכל. וכתב רבנו הרב במגילה הנזכרת וזה לשונו, מה כתב הרמב״ם? זה לשון הרמב״ם במגילת הסתרים שלו. ובחינת האהבה הנמרצת אשר נהייתה בינך וביני, הוא כתב את זה לרשת, ובין אבותיך הקדושים, כי רוב זמני הייתי נבוך בחקירת הנמצאות, לדעת תוכן אמיתתן כפי הכולל מצד החקירה הפילוסופית ודרכי מופתיהם. הייתי עסוק כל הזמן להבין את המציאות על פי חוכמת החקירה והפילוסופית ודרכי המופתים של הפילוסופים. ונראה שמה שהשיגו בלתי צודק על כל פנים. סוף סוף הגיע הרמב״ם למסקנה שבסופו של דבר חכמי הפילוסופיה לא צודקים. כמובן לא בכל הדברים, כן, אבל הוא גם מאחר הדברים כן מסכים איתם. כי מה שנתבהר אצלם מהחוכמה לא בא מופת על סותרו. לא, כן, אלא שהם לא מצאו דרכים המיוחדים בחקירת טבע כללי הנמצאות. אין להם שיטה שהיא קבועה בחקירה, כי יש דבר והפכו. יבוא מישהו אחר, כן, זולת עמל שכלי. אלא בדרכים הגיוניים מטרידים השכל ומבלבלים אותו. אז מי שמבלבל זה לא אני, זה מי שהולך אחרי השכל ולא אחרי חכמי ישראל ולא אחרי השכל האלוקי כמו שאני הולך, כן? אתה אכן שאול, אבל הולך אחרי השכל שלך, אז אתה אמציא לעצמך דת, והוא הולך עם השכל שלו, אמציא לעצמו דת, ואתם מבלבלים בעצם. את הציבור עוד, בכלל, אם הייתי שותק, אם היית לבד חוטא והולך לעולמך, אבל אתה חוטא ומחטיא. אך אצל חוכמת הקבלה האמיתית, אומר הרמב״ם, דרכים מסוכלים מאבני המכשול, נודו בהם בקלות נמרץ בל מה שטיפול תחת הגבול ההשגה. ובדרך זאת דרכו הנביאים והשיגו מה שהשיגו מהודעת העתידות ופעלו פעולות זרות יוצאות מהמנהג הטבעי. במקצת דרכים לקחתי גם אני בידיעת טבעי הנמצאות, והותרו לי כל הספקות שנסתפקתי בהם, נפתחו לפניי דרכי המבוכות, ונמסרו בידיי מפתחות החוכמה והביאורים של כל הנעלם ממני. מתי? כשהגיע אליו חוכמה, החוכמה הזו, חוכמת הקבלה. והנני משביעך שלא תגלה הסודות הדקות והיערות הנפלאות, אלא למי שהוא דק בשכלו ובטבעו. אז באמת, אומר הרמב״ם, אי אפשר להסביר את זה לחן שאולו, והוא לא דק בשכלו, והוא לא דק בשכלו ובטבעו, והוא לא נקי ממעשיו, ונזדקחו רעיוניו, והלך בדרכי הלימוד והידיעה. אתה סותר את חוכמת הקבלה בלי לדעת קבלה? הרי אתה לא ראוי ללמוד קבלה. אז מלא, איך אתה בכלל יכול לסתור את חוכמת הקבלה? אין לך יד ורגל בזה. ברגע שתלמד את חוכמת הקבלה, תבין מה אומרים בכלל, ולמי מכוונים כשמכוונים את 10 הספירות? רק אז תבוא ולומר שאתה יודע בכלל מה מדברים כשמדברים על זיווגים, מדברים על כל מיני דברים אחרים, ואתה בא להאשים את חכמי הקבלה ואת כל גדול העולם. אגב, סתם לדעתך, בעל הסולם אומר, אני לא אכפת לי מי כתב את זה. אם הספר הזה, ספר הזוהר, אני רואה את התוכן שלו, ואני רואה את התוכן שלו, ואני מכיר את התוכן של ספר ההיכלות, וספר הבהיר, וספר היצירה, ואני רואה שהספר הזה הוא ספר קדוש. ולכן צריך לעשות הילולה לרבי משה דלאון, אם רבי משה דלאון כתב את הספר הזה. הוא אומר, יותר היה נראה לי שמשה רבנו כתב את הספר הזה. ודע לך אחי, כי השמות הקדושים רבו מלספור. עד כאן שון דבריו. אז למעשה אנחנו רואים שהמהר"ם אשכר אומר שיש אצלו את מגילת הסתרים של הרמב״ם, שכתב אותה ושבעצמו הרמב״ם בסוף ימיו כבר הבין שיש חוכמה שהיא לא מבלבלת כמו הפילוסופיה ולא מבלבלת את השכל כמו חוכמת הפילוסופיה, שאין עליה שום מופת. ואפשר לומר כך, אפשר לטעון אחרת, אפשר לחלוק, וכל חוכמי הפילוסופים חלקו בינם לבינם ואין ידיים ורגליים בסוף.
אפלטון לא הסכים עם אריסטו, אריסטו לא הסכים עם אפלטון, כל אחד סבר משהו אחר. אריסטו כפר, אפלטון לפי דעת הרמב״ם לא כפר, בכלל יש לך דעות שונות ומשונות אפשר להגיע עם השכל ועם התבונה, כל אחד לפי דעתו, אז אין למעשה תורה, לא ניתנה תורה. למה לא ניתנה תורה? כיוון שכל אחד עם השכל שלו. לא, יש לנו קבלה. לא קיבלת? חן שאולוב לא קיבלת? הרמב״ם לא קיבל? הוא לא קיבל, בסדר, הוא לא קיבל, אבל יש מי שקיבל. סוף דבר, יהיה איך שיהיה, אין לנו צריכים לעדות הרמב״ם. הרמב״ם בא, הוא לא בא לומר, כן, הוא לא בא לומר, אין חוכמת הקבלה. הוא בא לומר, נשתכח מהאומה, מעשה בראשית מעשה מרכבה. ובזה תפסו אותו. אז זה אמרו שהרמב״ם, אתה טועה. לא כל הרמב״ם טעות אחת גדולה, ואז אסור לצאת את הרמב״ם. הרמב״ם חזר בו לחיין את הרמב״ם. הרמב״ם לא היה חולק על רבנו בחייבן פקודה, ולא היה חולק על הרס"ג, ולא היה חולק על הגאונים, כפי שאתה חולק עליהם. לא, הרמב״ם גם חזר בו. ויש לך עדויות. ידועות של גם מי שמפרש את הפירוש של הרמב״ם בפרשת בשלח, ויש לך את דון יצחק אברבנאל, ויש לך את המהר"ם אלאשכר ואת מגילת הסתרים. ויותר מזה, יש היגיון, ההיגיון שלך הוא לא בריא. ההיגיון הבריא אומר שאם אנחנו יודעים שספר היצירה קדם, והוא מיוחס לכל הפחות, תגיד, אני לא מסכים שזה של אברהם אבינו, כן, אני דרדאי. אוקיי, אבל אתה מסכים שזה רבי עקיבא? אין הרי דעות אחרות. אתה חולק על רבי עקיבא? מורו ורבו של רשב"י, מורו ורבו של רבי מאיר בעל הנסוף, חמש תלמידיו. אז זה מה שאומר הרב יוסף הירגז בשומר אמונים. סוף דבר יהיה איך שיהיה, אין לנו צריכים לעדות הרמב״ם. אפילו אם תגיד שהרמב״ם לא קיבל, מה, אני צריך את עדות הרמב״ם על זה? הרי יש לנו עדות של מה זה שקיבלנו ולא נשתכח מהאומה מסיר שם עושה מרכבה. יש עדים שלא נשתכח. הסוף דבר יהיה איך שיהיה, אין לנו צריכים לעדות הרמב״ם על אמיתת חוכמת הקבלה. כי יש לנו כמה וכמה עדים נאמנים, חכמים וגדולים כמוהו, שקיבלו וחזקו ומסרו בידינו דור אחר דור. ולא לא יהיה אלא הרעבד והרוקח והרמב״ן והרשב"א והריטב"א, שהעידו על הקבלה המצויה בידינו, שהיא מקובלת בידם עד למשה מפי הגבורה. ככתוב בספריהם. ולא יש די בעדותם, ויותר מזה, לא יכול להיות הספק של הרמב״ם של אני כן, אני כותב את זה בצד הסברה, ואני אגיד רק את מה שאפשר, ומה שלא אפשר אני לא אגיד, אבל אני אגיד את זה על דרך הסברה, כי לא קיבלתי, לא ממורה, ואני אומר את זה בדרך השערה, או בדרך המחשבה. לא יהיה זה חזק יותר מעדותם של גדולים שקיבלו דור אחר דור אחר דור. כי חלילה להעלות על הדעת שעמודי ההוראה הללו, החכמים והקדושים כמפורסם, איבדו מליבם בעניין האלוהות דברים שהחקירה האנושית לא תשפוט עליהם. יכול להיות שבאו כל החכמים הללו ועשו קונספירציה קנוניה ואמרו שאיפה חוכמת הקבלה? זה הריטב"א והרמב"ן והרעבד והרשב"א והרוקח. זה הגיוני? איפה יחיד ורבים הלכה כרבים? סתם, אני שואל, איפה ההיגיון? ואיפה, ואחרי שיש עדויות ויש לנו מקורות, המקורות שלהם. אז אנחנו רואים שיותר מזה, גם אם היה הרמב״ם פה, היה קל לשכנע אותו. לשכנע אותו שבעצם היה ספר היצירה והנה הגאונים דיברו ויש לנו את הציטוטים של הגאונים. אז למעשה מה שאני רוצה לומר, אני יכול לצטט את הרמב״ם. אתה חן שאול לא יכול לצטט את הרמב״ם, לך אין רמב״ם. הוא לא איתך, הוא איתנו. הוא לא היסטוריית רבנו בחיי אבן פקודה, שמפנה לספר היצירה, ולפירוש של הרס"ג לספר היצירה, שמדבר על 10 הספירות שאתה אומר שהן עבודה זרה. למעשה, בוא תבין, בא פרדס רימונים, והוא כותב מפורש, אנשים שלא יודעים מ10 הספירות, לא יודעים. הקדוש ברוך הוא דן אותם, לפי ידיעותם. אבל אדם שבא וטוען שהוא יודע ומנסה לחפור ולכפור ולכפור ב10 הספירות כאילו הוא כן יודע, ולבוא ברבים, בציבור, וללמד אותם ש10 הספירות זה עבודה זרה, אז הפרדס רימונים עומד על זה ואומר, הרמ"ק, רבי משה קורדוברו, אומר, זה כפירה. ונכון, באמת, זה כפירה, ואכן אתה באמת כופר,
ואת חוכמת הקבלה, ובעשר הספירות, ולכן באמת אין, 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 אי אפשר לבוא ולומר, יותר מזה, גם אתה וגם הרב חייק כפח, אכן באמת צריכים להיות בחרם, אכן באמת צריכים להיות בנידוי, כפי שבאמת החרימו את, את הרב יחיא כפח. וזה שאתה הולך אחרי מישהו שטוען שספר הזוהר עבודה זרה, בגלל שאין לנו קבלה מדורי דורות, זה אני עכשיו, לא שאפילו התווכח איתך על זה, כי בסופו של דבר, התכנים, שהתכנים של הספר הזוהר מורים עליו ומלמדים עליו שצריך לעשות הילולה למי שכתב אותו. מעבר לכל הסיפורים מסביב של, של איך הוא הגיע או איך הוא לא הגיע. הספר הזוהר בעצמו הולך בדרכו של ספר היצירה, הולך בדרכו של ספר הבהיר, הולך בדרכו של ספר היכולות, הוא קודש קודשים. וגם רבי יעקב עמדין שמתח ביקורת על זה שתכנים מסוימים לא נאמרו על ידי רבי שמעון בר יוחאי, הוא אמר, זה, לזה אני קורא זיוף לדבר אחד, לזה שאל תגיד לי שמה שכתב התלמיד של רבי שמעון בר יוחאי, זה רבי שמעון בר יוחאי כתב, אבל התוכן עצמו הוא אמת, קודש קודשים, בוודאי, אני לא פוסל את התוכן, התוכן הוא קודש קודשים, אתה בא ואומר עבודה זרה? אתה חולק על היעבד שאתה מביא אותו. צריך להבין שגם הרשבש שמביא אותו, חן שאולוב, הוא יצא נגד חכמי הקבלה. הוא השווה את חכמי הקבלה שמחלקים את האלוקות לעשר, לחכמי הנוצרים שמחלקים את האלוהות לשלוש. אבל זה בהחלט חוסר הבנה של הרשבש בענייני קבלה. הוא לא למד קבלה. הוא סבר שבאמת חכמי הקבלה מחלקים את עצם האלוהות לעשר. אבל אילו הוא היה יודע שזה לא נכון, שבאמת לא מדובר על חלוקת, שאין בכלל מחלוקת לגבי ייחודו של הקדוש ברוך הוא, ושבאמת כולי עלמא לא פליגי, ושבאמת שיש קונצנזוס לגבי אחדות הבורא, שאפילו לא אחד כאחד המספרים, אלא אחד שמעבר לכל הבנה אנושית ולכל אחדות, והוא לא אחד מורכב, אלא אחד אבסולוטי מוחלט, שאין לנו אפילו תפיסה והשגה בו. וכל מה שאנחנו אומרים זה רק לגבי, שזה בוודאי אנחנו מסכימים שמי שמחלק את עצם האלוהות לעשר בוודאי חוטא ובוודאי כופר, ובוודאי חכמי הקבלה לא לזה התכוונו. ויותר מזה, אבל חכמי הקבלה הם לא מלמדים כך כלל וכלל, ובוודאי שאם זה היה כך ואם הייתה תפיסה כזאת אז באמת זה היה כפירה. והראיה שהרשבש טעה בזה זה שהוא השווה אותנו את החכמי המקובלים לחכמי הנוצרים, שהם בעצם מחלקים את עצם האלוקות, אבל החכמי המקובלים לא עושים את זה, אלא הם מדברים על ההנהגה של הבורא שבחר אותה כלפי יצורים מוגבלים שבחר לברוא אותם ולהוריד להם שפע מוגבל, ולמעשה במידה ובמידות. ולכן הרשב"ש אילו היה יודע שבכלל אולי הוא ראה מקובלים שטעו בזה ויצא נגדם, אדרבה, גם אנחנו מסכימים שזאת טעות, ובהחלט אין ספק שאם הוא ראה כזה דבר ויצא נגדם אז הוא צודק, אבל לא כך מלמדים חכמי הקבלה, לא כך מלמדת הקבלה. הקבלה מלמדת שאחדות הבורא אין עליה בכלל ויכוח, לא בזה מדובר, וגם רבנו בחיי אבן פקודה, וגם הרמב״ם, וגם הרס"ג, וגם כל חכמי ישראל כולם לדורותיהם מסכימים באחדות הבורא שיש עליה קונצנזוס אבסולוטית, בצורה מוחלטת. וכל מה שהרשב"ש יצא בקריאה, זה מכיוון שאו שהוא ראה מקובלים שטעו, או שהוא לא ראה מקובלים שטעו בזה, שלא למדו קבלה כמו שצריך ולא קיבלו כמו שצריך ולכן טעו בזה, אז הוא פשוט טעה בזה בעצמו להבין שכביכול המקובלים מחלקים את זה לעשר ספירות, כמו שסבר הרב יחיא כפח בטעות, ולכן הוא טעה בדברים, אבל לא כך מלמדים המקובלים. ולמעשה המקובלים מבארים שעשר ספירות הן פעולות ההנהגה במידותיו של הקדוש ברוך הוא, שבהם הוא מנהיג את בריאותיו המוגבלים, כלומר דרכי ההנהגה והמידות, כמו שאומר, דרכי ההנהגה והמידות של הקדוש ברוך הוא כלפי הברואים שלו, כפי שהוא בחר להנהיג אותם, ולא המידות העצמיות בו, כשאין לנו שום, יש לו מידות אינסופיות ושום מידה, אבל אנחנו מדברים כרגע על המידות כלפי היצורים הנבראים, כיצד הוא מוריד להם שפע וכיצד הוא מחיה אותם.
ולכן ההשוואה של הרשב"א שהיא בטעות מקורה, או שהוא ראה מקובלים שלא למדו ולא שנו כמו שצריך ונכנסו לחומת הקבלה כלא ראויים, ואז הוא העיר עליהם. אבל אין זה חוכמת הקבלה האמיתית באמת. במילים פשוטות אני רוצה לומר, אין קייס לדרדאים. הם לא מתחילים, הם באו וסתרו את כל גאוני עולם במשך כל הדורות, פסלו את כל גדולי ישראל, האשימו אותם בקונספירציות, ולמעשה, אם יש צרות בעם ישראל, זה בגללכם. אתם אשמים. אתם שכפרתם בחכמי ישראל והפכתם את העם הזה, את העם ישראל, לאיזה עם ככל העמים, בית ישראל. ולא התייחסתם לסגולת ישראל ולקדושת קדושיו, ובאתם ומרדתם ובגדתם בכל חכמי ישראל לדורותיהם, עד רבי עקיבא ועד אברהם אבינו. והשם ירחם, שבעזרת השם האמת תצא לאור, ואין ספק ש... סתם, קח דוגמה קטנה, אנחנו פותחים סידור. בסידור עצמו כתוב, יהודה בן תימא אומר, ואז כאן אמר, קל כנשר, רץ כצבי, גיבור כארי, לעשות רצון אביך שבשמיים. הוא היה אומר, אז פנים לגיהינם, ובושת פנים לגן עדן. אז אין גיהינם. אבל אתה קורא פה, רבי יהודה בן תימא אומר, אתה קורא את זה כל בוקר בסידור. אתה, לא, אין גיהינם. אז אתה יכול לצחוק על התנאים, על המוראים, לא יודע איך אפשר בכלל... להמשיך לנהל איזשהו דיון אינטלקטואלי עם אנשים כמוכם, זה בכלל נשמע הזוי לגמרי. אבל אני רוצה להקריא לך עוד משהו. הנה בתפילת רבי נחוניה בן הקנה עליו השלום, שהיה מורו ורבו של רבי עקיבא בקבלה. כן? עליו שלום. הוא ייחס בכתר שם אחד, שם קדוש, שאני יכול להקריא רק לא את השם עצמו, אלא רק את הראשי תיבות. אחד ראש אחדותו, ראש ייחודו תמורתו אחד. ובשם זה כתב רב חימאי גאון בספר העיון, והביא בפירושו ברייתא אחת, וזה לשון התנן. זה הברייתא, תנן, אמר רבי ישמעאל. אותו היום היינו מסיים אני ועקיבא בן יוסף, כן? רבי ישמעאל כהן גדול, ועקיבא בן יוסף רבי עקיבא, אצל רבי נחוניה בן הקנה. והיה שם רבי חנינה בן טרדיון. ושאלתי לרבי נחוניה ואמרתי לו, הראני כבוד מלכו של עולם, כדי שיתבהר ידיעתו בליבי, כן, בשאר פועליו. הראני כבודו של מקום, הכוונה היא לפי פועליו, לפי המעשים שלו. אבל שים לב כמה תנאים פה, זה גם רבי עקיבא, וגם בן יוסף, וגם רבי ישמעאל כהן גדול, ורבי נחוניה בן הקנה, ורבי חנינא בן טרדיון, אמר לי, בן גאים, תא ונעסוק באזקתא רבתא דחתמין בשמיא. בוא אני אתן לך את ה... בוא ונעסוק בחותם רב שחותמים בו את השמיים. והוא אומר לו, אני גם אגיד את הראשי תיבות, שזה אחד ראש אחדותו, ראש ייחודו, תמורתו אחד. שמה. ואזקתא דהראה, וגם את החותם של הארץ, ושהוא... א', ה', ו', י', כן? שמה, והראה לך הכל. נכנסתי לפני ולפנים בהיכל הקדוש החיצון, והוצאתי משם ספרו של רבי נחוניה בן הקנה, נקרא ספר ההיכלות. ומצאתי כתוב בתחילת הספר כך, אדיר בחדרי גדולה, יושב על גלגלי מרכבתו, בחתימות, אקיה אשר אקיה וכו' וכו' וכו'. מה אתה רואה כאן? מה למדת? למדת שיש לך ברייתא, שמספרת לך על רבי ישמעאל כהן גדול, ועל רבי עקיבא, שהלכו לרבי נחוניה בן הקנה, ושם היה כבר רבי חנינא בן טרדיון, והם שאלו את מורם ורבם, את רבי נחוניה בן הקנה, שיראה להם כבודו של עולם, והוא מתחיל לדבר איתם על חותמות של השמיים והארץ וכו'. זה לא קבלה. לא הייתה קבלה. אז כפי שכותב הרב יחיא קפח, הם קבלה. לא היה קבלה. אז את מי הוא סותר? ואת מי אתה סותר, ואחרי מי אתה הולך, ולאן אתה הולך? הרי אין גיהנום לשתתך. אז רבי יהודה בן תימא, שיש גיהנום, מה לעשות? ואני אסכם את הדברים. קבלה זה לא מה שאתה חושב, ולא מה שאתה מלמד. קבלה זה גם טעמי המצוות.
קבלה זה לא רק הספירות, או מחצב הספירות, יש גם את מחצב הנשמות, יש גם את מחצב הקליפות, יש גם את מחצב העולמות, יש כל מיני דברים, קצת בנויים העולמות. יש סודות ויש סודי סודות שגם לא מדברים, ובטח לא איתך, ובטח לא עם הציבור שלך שאתה משכנע אותו שלכפור בכל גדולי מאורות ישראל לדורותיהם, ונראה שזה לא רק ב-500 שנים האחרונות, זה נראה ב-1500 שנים האחרונות או יותר מזה, אולי 2000 שנים האחרונות, או אפילו עד 4000 עד אברהם אבינו. ולכן אני באמת מציע לך, חן שאולוב, שבאמת תעשה חשבון נפש לך ותעשה תשובה, כי מי שמבלבל פה את המוח זה אתה, שלא למדת ולא שנית, לא בנגלה ולא בנסתר. וכששומעים אותך, אי אפשר להתבלבל שאתה פשוט לא למדת, אתה לא מלומד. וכדאי לך פשוט לשבת, ללמוד תורה, להיות ענב, לשבת בצד, ללמוד כמה שנים טובות, אולי לחזור בך קודם כל מהשטויות שאתה מלמד, ואולי גם תמחק לא רק את מה שכתבת לפני כן, גם את מה שאתה כותב עכשיו, והשם יהיה בעזרך, בעזרת השם, נקווה שתחזור בתשובה שלמה. תודה רבה.